איפה בטוח לחצות פה? שום דבר לא מונע פה נסיעה ב-50 קמ"ש. זה לא עניין של הגבלת מהירות, זה עניין של תכנון פיזי. רחוב ישר, רחב, בלי שום הפרעות. תנאי הדרך מאפשרים פה נסיעה במהירות גבוהה. בדיוק כמו שבשבעת הכוכבים נוסעים ב-90 קמ"ש, כי זה מה שמאפשרים תנאי הדרך. זאת לא תופעה ישראלית. בכל מדינה בעולם, אנשים נוהגים על פי תנאי הדרך ולא על פי התמרורים. עכשיו, הסיבה היחידה שברחוב שכונתי יש קטע של 400 מטר בלי אף מעבר חצייה ובלי שום אמצעי מיתון תנועה, הוא תכנון דרך חלון המכונית, שמתעדף את מהירות הנסיעה מעל כל שיקול אחר, כולל מעל חיים. יש הבדל עצום בסיכויי ההישרדות בין פגיעה ב-50 קמ"ש לפגיעה ב-30 קמ"ש. הבדל עצום, שהוכח שוב ושוב במחקרים. תאונות דרכים הן הגורם השכיח ביותר לתמותת ילדים בישראל. ילדים הולכי רגל נהרגים בישראל פי 2.7 יותר מהחציון במדינות ה-OECD. אבל עזבו שנייה OECD. כמה ילדים הרוגים זה בסדר? 50 ילדים מתים זה סבבה? 30? 20? ילד מת אחד זה בסדר לכם? וילדים שפגיעת מכונית תהפוך אותם לנכים, כמה זה בסדר שיהיו? כשאני מסתכל על הרחוב הזה שמפריד בין בית ספר למגרש ספורט, שחוצה אותו שביל הולכי הרגל לרכבת, ובכל זאת הוא מתוכנן מכל בחינה למהירות של 50 קמ"ש, המסקנה היחידה שאני מגיע אליה היא שהרשויות בישראל בוחרות במודע לטבוח בילדי שכונת גליל ים. אז איך זה שאפילו רחוב בתוך שכונת מגורים הצליחו להפוך לאוטוסטרדה? בעיר טובה שמכילה את כל יושביה, יש צמתים ומעברי חצייה בערך כל 50 עד 150 מטר. פחות או יותר. גם ברחובות קטנים וגם ברחובות ראשיים. ותל אביב רחוקה מאוד מלהיות מושלמת, הרחובות שלה מתוכננים למהירות גבוהה מדי. אבל בגליל ים יש 400 מטר בין מקומות שבטוח לחצות בהם. כמובן, כמו תמיד, מטעמי בטיחות. ואתם כבר יודעים שבטיחות פירושה שמהולכי הרגל מצופה לעשות סיבוב גדול. והסיבוב שכנראה מצופה מהולכי הרגל לעשות הוא לעבור על הגשר של הפארק מעל הרחוב, שזה כמובן לא ריאלי. קודם כל, כמו שאמרתי בסרטון על תחבורה בתלת מימד, הולכי רגל לא אמורים לטפס, להולכי רגל לא אמור להיות לא נוח. ושנית, אין פה בכלל חיבור, באתי מהרכבת ואין לי מושג איך עולים על הגשר הזה. ואם מישהו הקשיב לי עכשיו וחשב, למה שלא נציב גדר באמצע הרחוב? לא הבנתם כלום. גדר באמצע הכביש זה בדיוק זה. למען מהירות הנסיעה הקדושה, אנחנו הופכים את ההליכה לטרחה, ומקריבים כל שיקול של עירוניות.